35 גול רמת גן. גול ראשון. שלוש גול, ראשון.
91 גול רמת גן. שש גול. שלוש גול. ראשון. שלוש גול. ראשון. שמונה החמצה הראשון. שלוש החמצה ראשון. חמש החמצה רמת גן. שמונה גול ראשון. ואחד גול. עשרים ושלוש גול. ראשון. אחד שוער ב...
רמת גן. 16-1. גול ראשון. מנח מצא ראשון. Thank you.